אולי זה נראה כמו סמטה רגילה, אבל הסמטה הזאת ספציפית ממש ממש לא. כאן זו סמטת הגבורה. בליל שבת פרשת ויצא, בשעה בערך 6:30, הגיעו 3 מחבלים והתמקמו כאן באזור, כאשר הלוחמים לא יודעים על קיומם. בשעה 7 הם החלו לירות על הלוחמים. הלוחמים הגיעו מכל הכיוונים. הלוחמים הגיעו חברי כיתת הכוננות הגיעו מקריית ארבע, וגם לוחמים פה מהבסיס. אחד הלוחמים היה אלוף משנה דרור ויינברג. דרור ויינברג היה אדם גיבור. ברוב הצבאות האחרים, אדם בדרגה כמוהו של אלוף משנה היה נשאר מאחורה בחמ"ל, כאשר הוא רק נותן פקודות ומגן על עצמו. אך לא, אדם כמו דרור ויינברג, לא בצבא שלנו ולא דרור ויינברג. הוא הסתער אל תוך שדה הקרב, גם למרות שהוא וגם עוד כל הלוחמים שהסתערו ידעו שהם הולכים למות או להיפצע. דרור, אדם גיבור, ידע שלא רק בצבא, אלא גם בחיים האמיתיים צריך להיות אדם גיבור. אחד הדברים שמאוד השפיעו עליי מדרור היה קטע עם הכומתות. הוא כאדם וכמפקד החליט שלא. החיילים שלנו לא ילכו עם קסדות בתוך השטח הזה כחיילים המתמגנים או מפחדים, אלא עם כומתות בגאווה, כי אנחנו הצבא השולט. כאן בסמטה הזאת לפני 22 שנה דרור נהרג אחרי שהוא הסתער, ויחד איתו נהרגו עוד 11 לוחמים אחרים ונפצעו 18, אך אנחנו ניצחנו בקרב הזה. כאן האנדרטה לזכר הלוחמים שנפלו בקרב. אפשר להבין מהאנדרטה שהלוחמים היו חפ"שים, קצינים וגם לוחמי כיתת הכוננות. אחד מהם היה סגן דני כהן, שהוא דוד חוגג שלי. אני רוצה לספר עליו כמה דברים, על הגבורה העילאית שלו. דני שמע על הקרב וידע שלמרות שזה בכלל לא בגזרה שלו, הוא קופץ לקרב, לא משנה מה, הוא מציל אחרים. דני נכנס לרכב הצבאי ויצא לקרב. כשהוא הגיע לקרב, חייליו ביקשו ממנו לצאת מהג'יפ ולהילחם, אך הוא לא הסכים. הוא אמר, אתם יוצאים רק אחרי שאני יוצא ומוודא שהשטח נקי. כשהוא יצא, הוא נהרג. חברתו מכיתה א' עד ו' סיפרה, היא הייתה בכיתה א', היא הגיעה קצת מלאה, וכל חברי הכיתה צחקו עליה, אך דני לא צחק. כל יום היה ניגש אליה ושואל לשלומה. כשהוא נהרג, היא סיפרה שכל יום כשהוא היה עושה את זה, זה היה האור בחייה בתוך החושך. כזה היה דני, גיבור. זה אולי נראה לכם עוד בית רגיל בשכונה, אבל לא. זה בית הדסה. בית הדסה, כאן מוקם בית חולים בשנת 1920 בערך. עכשיו, בניגוד לאותה תקופה שבה הבית חולים לאשכנזים ובית חולים ספרדים, הבית חולים הזה של דוקטור בן ציון גרשון לא ולא. כאן יש גם ערבים, גם יהודים, גם אשכנזים וגם ספרדים. אבל יום אחד זה נפסק. מאורעות תרפ"ט, בן ציון נרצח והיישוב היהודי מתפנה מחברון. לאחר כמה שנים, מלחמת 6 הימים, היישוב היהודי חוזר, עושים ליל הסדר לא רחוק מכאן, במלון פארק, אבל אחרי כמה ימים, שוב היישוב היהודי מתפנה. 1980, אישון ליל, קבוצה של נשים וילדים, נכנסים דרך החלון ממש פה, לבית הדסה. באומץ וגבורה עילאית, במשך כ3 חודשים, ללא מקלחת וללא שירותים. עם אבק שמגיע עד הברכיים, נשים וילדים במסירות נפש. טוב, אולי ילדים זה פחות מסירות נפש, כי בכל זאת בבית ספר ובבית מקלחת זה די כיף. אבל כאן, בזכות הגבורה העילאית של האנשים והילדים שהחזיקו כאן מעמד במשך כ3 חודשים, יש לנו את היישוב היהודי בחברון, שיש בו למעלה מ100 משפחות. עם ישראל חי ובגבורה. מה הביא אותך בגיל יחסית מבוגר להתגייס ליחידה מובחרת? שאלה טובה. אני ממש לא מתחבר לאשתי וילדים, וחיפשתי סיבה לא להיות בבית. הרבה יותר חשוב להם שהחבר שלהם הוא בסדר. נגיד, אם אנחנו עולים המסוק עם 2 פצועים, תמיד מי שבהכרה אכפת לו יותר מה קורה עם השני. ויש לי אחד שהוא בלי רגל, והוא רק רוצה לדעת איך החבר שלו. וואו. משהו מטורף. וואו. אם נדבר על גבורה, זה גבורה. יש אלו שלא רוצים תרופה, היה לי אחד. הרגל היה פתוח, איזו פצע מכוער ביותר. אני לא בטוח, אני חושב שהרופאים הצליחו להציל לו את הרגל בסוף. אבל הגענו, והיו כל כך הרבה פצועים בסורוקה, לא היו מספיק רופאים לגשת לכל אחד.
אז הפרמדיק שלי הוציא מורפיום כדי לתת לו מורפיום, זה פצע מאוד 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 כואב. ואז הוא שמע שנותנים לו מורפיום, הוא תפס לי את יד, הוא אמר, דוקטור, אל תיתן לי מורפיום, אני לא רוצה. אמרתי, למה אתה לא רוצה? מה קרה לך? זה בטח מאוד כואב. הוא אמר, כן, זה מאוד כואב, אבל אם אני לוקח מורפיום, זה מוריד אותי מכשירות. זאת וואו, אומרת, בראש שלו, וואו. עוד כמה דקות שמים לו חבישה והוא חוזר לשדה הקרב. הוא לא עוזב את החברים שלו. אז הסברתי לו, אמרתי, תשמע, אתה לא חוזר הערב, תעשה לי טובה אישי, רק קח את המורפיום. רק טובה בשבילי, אני רוצה שתקח אותו. אז הוא הסכים. כי יש משהו יותר חשוב עכשיו. כי כולנו מבינים, אין לנו ארץ אחרת. אין ברירה. אז ברגע שאתה במצב כזה, אתה הולך, ככה אני רואה את זה, אתה הולך לסיטואציה, שהוא הולך להיות הסיטואציה הכי קשה, הכי מסוכנת שלך בחיים, לראות דברים נוראים, להיות במקרה קיצון, אתה לא רוצה את זה, זה פוגע בך, אבל אתה עושה את זה בלי לחשוב פעמיים, כי מה שמעניין אותך זה משהו הרבה יותר חשוב מעצמך. אחרת אתה לא יכול להיות שם. מה השם של המשהו? זה כל חייל. כל חייל שם לא בשביל עצמו. אז ברגע שאתה בתוך מצב כזה, שמראש אתה לקחת את האגו שלך ושמת בצד ואתה לא שם לעצמך, אז אם משהו קורה, אכפת לך מכל אחד אחר, כי על זה אתה חושב. זה הסיבה שאנחנו שם. ולאט לאט הפך להיות שהגוף שלו לא זז ולא כלום, חוץ מהעיניים שלו. הוא לא יכול היה לעשות שום דבר, ולאט לאט גם הדיבור הלך. רק העיניים עבדו. היה לו מזל גדול, שאז מישהו גילה שיש איזה מחשב, שהוא יכול דרך המחשב לכתוב לנו מה שהוא רוצה. הוא היה מסתכל על אות, וזה היה מקיש אותה. הוא היה מצלצל לאות, וזה היה מקיש אותו. וככה הוא היה עונה לנו על מה שהוא אומר לנו, מה הוא רוצה. בהתחלה הוא עוד היה מדבר. אחר כך להגיד לנו כן או לא, הוא היה עושה בעיניים כן, והוא היה עושה ככה לא. אנחנו למדנו לאט לאט, והוא לימד אותנו, אבל זה היה קשה לראות אותו, היה קשה, אבל אני לא יכולה לספר לכם שהוא היה מרוצה, שהוא יכול לעשות כל מיני דברים. והוא אמר, ואפילו היה פעם שהוא אמר שזה חלק מהחיים הכי יפים שלו, כי הנכדים היו באים, והאנשים היו באים, החברים היו באים, אבל הוא לקח את זה באמת בצורה שאי אפשר לתאר, בצורה שהוא ממשיך, הוא לא רוצה. היה לו ויכוח גדול עם אחד הרופאים, שהרופא שאל אותו אם למעשה במה שהוא כבר הגיע, שהוא לא יכול לעשות שום דבר, אולי הוא רוצה לגמור. והיה להם ויכוח, הרופא אמר שכדאי והוא אמר שלא. הוא רוצה להמשיך. אז הרופא אמר לו, אבל מתי תרצה באמת? מתי תרצה באמת ללכת? אז הוא אומר, ביום שאני לא אוכל לתקשר יותר עם האנשים. כשאת הכרת אותו, איך את מסתכלת על זה שהוא באמת בחר בחיים? קשה להסביר דבר כזה, אבל היה לו את הכוח רצון, הוא רצה להמשיך לחיות. אז כל זמן שהוא יכול היה, כל הזמן שהוא יכול היה לדבר עם האנשים, כל הזמן שהיה יכול לתקשר, באים, מבקרים, הולכים, באים, כל זמן שהיה מה לעשות, הוא רצה עוד. גם אני רוצה כל הזמן עוד. אז מאז כשהוא גם התחיל לכתוב ספרים ושמע וכולם התלהבו ממנו וכולם באמת הריצו אותו, אז הוא גם נתן לו כוח ונתן לו רצון להמשיך.